איזו קומה בבקשה? CPM 8. רק זהירות בבקשה על היד. הייתם פעם בקומה שישית? ניסיתם פעם? אתם רוצים אולי לנסות בדרך? מה? מאוד מומלץ. פשוט קומה יפהפייה. אתם רוצים לנסות שאני אעצור רגע ולהסתכל? כל הדברים, אולי אחר כך. אז אולי אחר כך. איזה קומה? מה, זה דבר חדש פה? מינוס 1. מינוס 1. רציתי להמליץ לך על קומה רביעית לעשות סיבוב. מה יש בקומה רביעית? היית פעם בקומה רביעית? אולי נעשה סיבוב קצר על קומה חמישית? קצר. אני אומר שזה חול. פשוט לצאת לכמה דקות לחול. בינתיים אם אני יכול רק להסביר לכם שאתם נמצאים בדגם של מעלית מסוג ZR345. המעלית מסוגלת לשאת עד 7 אנשים בריאים. אני חייב להמליץ לך בהזדמנות הזו לעלות בהזדמנות לקומה רביעית. פשוט קומה מדהימה. אולי את רוצה לעשות סיבוב קטן? לא, עכשיו לא. קטן, קצר וקצר לפני הבוקר. לא, אני חייבת לעבודה. לפני העבודה ככה בזריזות, ליהנות, להרחיב את האופקים. להתראות גם לך.